תודה רבה. וכעת לחוטות שיש כלכלי, הנה. רימו או לא רימו, זאת השאלה. בית המשפט המחוזי הורה להמשיך בספירת הקולות בבחירות להסתדרות. את הטענות והמענות השופט ישמע רק אחרי. מיום שני שוק חופשי של מוניות בנתב"ג, המונופול ההיסטורי של הדר מסתיים, וכל מונית שמביאה נוסעים גם יכולה לאסוף נוסעים. מה זה יעשה למחיר? הקלטה שמיד נחשוף תוכיח את טענת יועצי המשכנתאות הפרטיים. הבנקים חסמו אותנו ומנעו מאיתנו לייצג לקוחות. למה נדחה יישום חוק הקייטנות בשנה? כמה זה לא יחסוך לנו בקיץ הקרוב? ומה עושים נגד הגנים שלוקחים מחיר מלא על אוגוסט אבל נותנים רק שבוע? ריכוז מתכות מסוכנות בתכשיטים התמימים שאותם אנחנו קונים לילדים, מכון התקנים יזהיר כאן. ומה עושים נגד הרובוטים שמאיימים לקחת לנו את מקומות העבודה? המומחים מציעים הסבה מקצועית לענפים אומנותיים ויצירתיים. שיש כלכלי אותנו מעניין רק כסף, הכסף שלכם. אנחנו מתחילים. שש כלכלי, אנחנו מדי ערב כאן בשש. שלום לגלית בן שמחון, יועצת עסקית ואסטרטגית. ערב טוב, הדרמה בבחירות להסתדרות נמשכת. לו את מייעצת לשלי יחימוביץ', מה את אומרת לה? לכי עם האמת שלך עד הסוף ותאטרי על כל קלפי שנראה שקצת פתחו אותה, או זה 60-40, בכל זאת הפער הוא משמעותי מכדי שאיזשהו... קודם כל, בגדול אני תמיד אומרת לאנשים ללכת עם האמת שלהם, אם באמת הם מאמינים שזאת האמת. וכבר פנינו לבית משפט, שהבית משפט יחליט. אבל מחר אנחנו עוסקים בפוליטיקה, ופוליטיקה אנחנו יודעים כמה היא לא מפרגנת, ופייק ניוז זה פייק ניוז. אני מציעה שפעם הבאה שניגשים לבחירות, יעשו את זה כמו במדינת מתוקנת, כמו במדינת סטארט-אפ מתקדמת כמו שאנחנו, ולעשות את הכל ממוחשב. עם הבטחת מידע, עם בקרה, לא יכול להיות שאנחנו מתנהגים כמו שכונה. ואחר כך אנחנו מתפלים שזה נראה ככה. ואז הרוסים ייכנסו למערכות ויחליטו ניסנקורן יחימוביץ'. אז אני מניחה שמערכות ההגנה שלנו וה-8200 שלנו יצליחו להגן על עצמנו, נצליח להגן גם בזה. מי צריך את הקלפיות האלה כשיש לנו מומחי סייבר שיגן על המחשבים? אני רוצה לצרף לשיחה את כתבתנו עמית תומר, מצטרפת אלינו מאולפני כאן במודיעין. עמית, שלום. אז השופרת אורנשטיין מורה לחדש את צבירת הקולות. מה זה אומר לגבי הטענות של יחימוביץ', האם הן לא מספיק כבדות משקל שאמרו קדימה עם הספירה? לא, אז הדיון הוא לא סביב זה. באמת השופט אורנשטיין עוצר אתמול בלילה לאלתר את ספירת הקלפיות. זה נראה כאילו מצא ממש מאוד ממשי בטענות האלה, אבל כשמגיעים לבית המשפט עולה תמונת מצב אחרת. נציגי יחימוביץ' מציגים את הטענות שלהם אחת אחרי השנייה לנציגי ההסתדרות, יש כל מיני תשובות, וגם לנציגיו של ניסנקורן. לבסוף מסתכל עליהם השופט אורנשטיין ואומר, תקשיבו, זה זמן פציעות, אין לי זמן לרדת לרזולוציות האלה עכשיו. הוא מציע להמשיך את ספירת הקולות. הוא אומר, במילא צריך לדעת מה התוצאה, כי גם אם נפלו יאלו פגמים, השאלה האמיתית זה אם בעצם הם מכריעים את הכף לכיוון ההפוך או שלא, ואז לדבריו זה לא רלוונטי, ולכן בעצם הוא אומר, בואו קודם כל נדע מה התוצאות, ואז מי שירצה יעתור לבית המשפט. זו הצעה שהוא מציע, לא קביעה. במתי יחימוביץ' שהם מתלבטים, הם לוקחים כמה דקות הפסקה, ולבסוף הם חוזרים ומסכימים. הם כבר אומרים, אנחנו עותרים לבית המשפט, לא לצו מניע זמני, אלא לפסילת כל הבחירות האלה, אבל הם מבינים את עמדתו של אורנשטיין, ולכן הקלפיות נפתחו שוב בשעות הצהריים. בדיוק עכשיו הגיעות אלינו תוצאות עדכניות, אנחנו ניתן אותן. בשמחה. תוצאות האמת ממשיכות להתעדכן מספירת הקולות. נספרו 728 מתוך 792 קלפיות המגורים, ועוד קלפיות ממקומות העבודה, 35% מהקולות, שיעורי האחוזים של ניסנקורן רק עולים 60.2% לטובתו, לעומת 38% קצת ליחימוביץ', שזה באמת רק מגדיל את הפער בינתיים. ואנחנו מזכירים, הקלפיות של מקומות העבודה זה המגרש הביתי של ניסנקורן, כך שהפער הזה צפוי רק אולי עוד לגדול כנראה. אז נשאלת השאלה באמת, גם אם היו פגמים כמו שאלה שפט אורנשטיין, האם זה יכול להכריע את הקף לכיוון ההפוך, ועל זה לבסופו של דבר יינתן הדין בבחירות האלה. כך או כך, נראה שהסיפור הזה עוד רחוק להסתיים, אבל זוכה בבחירות האלה, כשירות או לא, יהיה עד מחר לכל המאוחר. עמית עומר, תודה רבה. תודה. אנחנו לסערה שמטלטלת את תחום המוניות בנמל התעופה בן גוריון, אחרי מרד נהגים שסרבו לבצע את ההנחה המובטחת של 30%, אותה הבטיחה חברת גט טקסי, הודיע היום רשות שדות התעופה, כי מיום שני כל המוניות שיביאו נוסעים לנתב"ג יורשו גם לקחת אותם. לנו זה נשמע הגיוני, זה לא קרה עד היום. שלום לשרון עידן, כתבנו בנתב"ג.
שלום דובי. מיום שני עידן חדש בנתב"ג, ככה זה נראה. מיום שני, אם תרצה אפילו מיום ראשון בחצות הלילה, 12:01, מה שאנחנו מתחילים לראות בנתב"ג, אם לא יהיה שינוי וצריך לסייג את זה, כל מונית ישראלית בעלת רישוי ורשומה כחוק יכולה להיכנס לטרמינל 3 ובעצם להתחיל לקחת נוסעים. מה שהיה עד עכשיו דובי במשך עשרות שנים, רק מוניות הדר. שמענו לפני שבועיים שגם מוניות גט אמורות להיכנס לעניינים, אבל כרגע בגלל שיש בעיות חמורות מאוד עם המכרז הזה ושתי החברות כנראה לא מסתדרות, מודיעה היום רשות שדות התעופה, צריך לומר דובי, הודעה באמת דרמטית, שמיום ראשון בלילה, תכלס משני בבוקר, כל מונית תוכל להיכנס, ובעצם הזיכיון המפורסם של מוניות הדר עד להודעה חדשה לא יהיה בתוקף. אתה יודע, אני לא הבנתי כל השנים למה מונית שמביאה נוסעים לנתב"ג לא יכולה גם לאסוף נוסעים ולפנות אותם, אבל אתה מסביר שזה המכרז, זה המונופול ממוסד, ומיום שני אנחנו צפויים לראות ירידת מחירים, אם בהלוך או בחזור, איך זה ישפיע על המחירים, המהלך החדש הזה בנתב"ג? שרון. כן, אז צריך לומר שבעצם המכרז שעליו דובר דובי מגלם ירידה של יותר מ-30% במחירים, אם הוא אכן היה נכנס לתוקף. אבל כרגע, מאחר והמכרז הזה לא ייכנס לתוקף בגלל הברדק הגדול מאוד שיש, בעצם נהגי המוניות שהתחרו במכרז אומרים, אנחנו לא יכולים לעמוד במחירים האלה באמת. סביר להניח שמה שנראה בשטח זה לא באמת הורדת מחירים, אלא אולי אפילו מצב הפוך. כי ברגע שאתה פותח את כל המוניות האפשריות בארץ לכאן, מגיעים לפה תיירים, לא בטוח שבאמת יעמדו בתעריפון הרגיל של רשות שדות התעופה, בוודאי לא בתעריפון המופחת, כן, אותם מינוס 30%, וסביר מאוד להניח, ואת זה אנחנו גם שומעים מנהגים היום, שגם השירות יהיה פחות טוב, וגם המחירים, כמו שזה נראה עכשיו, יהיו יותר גבוהים. שרון, אתה דיברת עם כמה מהנהגים, חלקם מרוצים, חלקם מסרבים לעבוד ב-30% הנחה שאליה התחייבה גט במכרז, הנה הקולות, שרון. סך הכל רוצים להסיע את האנשים, לתת שירות טוב ולא לפגוע בשירות על ידי הורדת מחירים. זה לא נכון. יהיה פה ברדק, לא יהיה פה סדר. אני חושב, חוץ מלבד מוניות הדר שמחזיקים את זה מצוין, את התחנה, ויש פה סדר, ויש מוניות זמינות 24/7, אף תחנה בארץ לא תחזיק פה מעמד אפילו יום אחד. שרון, איך מתמודדים ברשות, רשות שדות התעופה, עם האפשרות שהתעריפים דווקא יעלו ביום שני ולא ירדו בגלל התחרות? שמע, ברשות שדות התעופה דובי אומרים שני דברים. קודם כל, אנחנו הולכים לפקח פה על העניינים מקרוב דווקא בימים הדרמטיים האלה. יותר מזה, אנחנו נתגבר אפילו אוטובוסים לכל רחבי הארץ במחירים אפסיים, כנראה אגב בחינם לגמרי, אבל גם הם בעצם אומרים, מה שצריך להיות ומה שצריך שיקרה כאן, זה בעצם איזשהו אישור קו מהיר מאוד בין שתי החברות האלה. ייתכן שהמכרז הזה בעצם ייפתח מחדש, אגב, בהליך מהיר עוד יותר, הכל כדי שהדברים יקרו בצורה המיטבית, המהירה ביותר. צריך להבין, אם אין כרגע שום תחנת מוניות שהיא זאת שעומדת מול רשות שדות התעופה, הפחד הוא מכאוס ומברדק וממצב שבסופו של דבר שכרנו ועיקר שכרם של התיירים שמגיעים לכאן יצא בהפסדם. אללה יוסטור. שרון עידן, הרבה תודה. מי נתב"ג? תודה לך. גלי בן שמחון, איך זה יכול להיות שהיה מכרז וניגשו אמנם מתמודד יחיד, והמתמודד הזה אמר שהוא יוריד את התעריפים ב-30% וכולנו שמחנו, ופתאום הנהגים שמים מקלות בגלגלים, בכל זאת האיגוד מעל הכל? כי הוא מתמודד יחיד, כשהמכרז מבוטל, בעצם חוזרים למצב הקודם. זה נורא פשוט קודם כל. עכשיו, אין פה שום הצדקה. זה קלאסיקה של מי הזיז את הגבינה שלי, לא רוצים לעשות שינוי, כי בקיים יותר נוח להם. זה נורא פשוט. זה תרגילים פוליטיים לשמור על המצב הקיים, כי הם מרוויחים יותר במצב הקיים. אין שום הצדקה מבחינתם לשנות. עכשיו, הם אומרים שה-30% זה יותר מדי גבוה בשבילם, אבל זה לא נכון. הם דה פקטו היום, אתה יכול להזמין מונית ולקבל אותה ב-30% הנחה משם, על ידם, הם עצמם עושים את זה. אז תרגילים פוליטיים, לשמור על המצב הקיים. ואולי לא זכיין ולא רישיון, פשוט לפתוח את השדה הזה לכל מונית שהיא שתבוא ותלך ותישאר ותיקח, כמו שזה קורה בכל פינה. איזה פינה בעיר יש לך זכיין שהוא הממונה עליה? כן, הבעיה בזאת התעופה שיש עניין של ביטחון וביטחון, או אתה רוצה שיש ליטה שתהיה זמינות בכל שעה. זאת אומרת, יש כמה פרמטרים שגם רשות שדות התעופה חייבות להקפיד עליהם. יכול להיות ששם, אני לא מכירה את המכרז, אבל יכול להיות ששם הם משחקות על זה, והכנסה קבועה שהם רוצים לוודא שהם מקבלים בכל
מצב. ולידי עבודה עם כל כך הרבה מוניות, לא יהיה להם את זה, כי הם לא יוכלו לשלוט על זה. ובוא נזכור, יש גם הרכבת שמגיעה לנתב"ג עכשיו, אולי אפשר להשתמש בה. לסיפור הבא, נכון שחשבתם שמחאת הקייטנות בקיץ שעבר הצליחה, נכון שתכננתם לשלם פחות לקייטנות השנה, אז זהו שזה לא קורה. אחרי ההבטחות לשינוי, והצעת חוק שבאה לתקן את העוול, גם הקיץ הזה יהיה יקר להורים. משרד הפנים החליט לדחות את היישום של חוק הקייטנות בעוד שנה. ההוצאה תגיע גם הפעם לכמה אלפי שקלים למשפחה. איתנו, רויטל אדלשטיין, אם לשני ילדים, רמת גן, חברת הכנסת רחל עזריה מסיעת כולנו, שמטפלת בין היתר בנושא הקיץ והקייטנות והעלויות. רויטל, צריך בכל זאת לפתוח את החסכונות, נכון? לשבור את הקופות. לפתוח את החסכונות, לקחת הלוואות, להזעיק כל מה שרק אפשר, איכשהו אולי אפילו לעשות איזה שוד קטן כדי... בכמה להערכתך לא לזה, אנחנו לא ממלצים. כן, אבל זה אתה מגיע גם... תוכנית שומרת חוק. לא, עד שהעבירו את התאגיד בכנסת וזה, אל תפחי אותנו. בכמה את חושבת היית מצליחה לחסוך לו החוק הזה היה נכנס והיו קצת מוזילים את העסק? בכמה עשרות אלפי שקלים. עשרות אלפי זה הרבה. כן, כשאתה מדבר על שני ילדים... הבנתי, עד... אני מסתכלת על זה ככה. עד הגיוס בעצם. לא עד הגיוס, אבל ילד בחודש אוגוסט הוא היה לנו סדר גודל כ-10,000 שקלים. איך שאתה לא הופך את זה, הימי חופשה שאני לוקחת כדי להיות איתו ביחד בבית, לצאת איתו החוצה אפילו ברמה של קניון, לקנות ארטיק, ולא יודעת מה, עוד הרבה אטרקציות אחרות שאני צריכה לדאוג לו. בסופו של יום, ילד עולה לי עם הקייטנה והעלות החודשית, והימי החופשה שלי, ויולי ואוגוסט שניהם. רק על ילד אחד בקרוב לעשריה. חיל זה, בסופו של דבר אנחנו מדברים על, קייטנות עירוניות, נכון? לא מדובר בקייטנות הפרטיות, ששר הפנים היה אמור לתקצב ו... כל המחאות האלה של ההורים, צריך להבין, הורים זה קבוצה שאין הלובי מאורגן, זה לא, אין לשכת מסחר הורים, אין כאילו התאחדות ההורים. הם לא מתפקדים לאף מפלגה. זה ממש, זה הקבוצה שמחזיקה את הכלכלה הישראלית על כתפיה, אבל היא לא מאוגדת ולא מאורגנת. לנו קבוצת לובי, אין קבוצת לחץ. עכשיו, אני ומפלגת כולנו לקחנו על עצמנו את הדברים האלה, אבל מה שאנחנו רואים, דווקא את המקומות שבהם זה לא יצליח, זה אגב לא היוזמה שלנו, רואים את המקומות שלא מצליח, אני חושבת שזה צריך להקרין, לראות כמה קשה כשזה כן מצליח. הארכת חופשת לידה בשבוע, תוספת יומיים חופש לעובדים, כל נושא של ימי מחלת ילד, כל הנושאים האלה, זה המון המון האוכל הבריא בצהרונים. כל דבר כזה הוא מחאה גדולה ומאבק מאוד גדול. אז הגענו לנושא הזה של קייטנות בקיץ, וחבר הכנסת דודי אמסלם צריך לזכור לקח את זה על עצמו. נכון, כל הכבוד. ממפלגת השלטון, למה הוא נתקע בעצם? שוב, כי זה כל פעם אתה צריך להתווכח עם מישהו שמרוויח על החשבון. עכשיו, אחד הנושאים שאני מתעסקת בהם עכשיו, זה הנושא של חודש אוגוסט, בגילאים של הקטנטנים, בגנים של... הסיפור עם השבוע בגנון. נכון, שבעצם... שמחייבים אותך בחודש שלם, נותנים לך שבוע אחד. משלמים חודש ונותנים שבוע. עכשיו, זה מסוג הדברים שקורים שנים, ההורים כועסים בשקט, ובעצם אמרנו, בוא נעשה סדר. אם יש שבוע, שישלמו על שבוע. אם יש חודש, שישלמו על חודש. תגדירו את זה בצורה מסודרת, ותנו להורים להבין, ואל תעשו... אחד הדברים שאותי הדהימו זה שהתחלתי לשמוע מורים לוקחים הלוואות קיץ. יש מושג, תעשו בגוגל, הלוואות קיץ, זה משהו שקיים, כי אנשים לא מחזיקים מעמד בקיץ, ולא יכול להיות שחודש יולי-אוגוסט הפכו להיות חודשים כל כך בלתי אפשריים. תגידי, עוד לגבי עניין הקייטנות והסבסוד, אני חושב ששר האוצר בכל זאת נמנה על אנשי מפלגתך ודלתו אלייך פתוחה. קודם כל, אנחנו עשינו מהלך מאוד גדול. ולמה אפשר לתקצב את הקייטנות האלה? למה זה צריך דחייה ב-2018? זה לא הנושא העיקרי, הנושא שאנחנו עסקנו זה סבסוד הצהרונים, ואגב, פה הולך להיות סכום מאוד מאוד גדול בנטו משפחה, של גם של נקודות זיכוי להורים, וגם נושא של סבסוד צהרונים. זה שדודי אמסלם התחיל עם זה, זה אומר ששר האוצר לא יכול לקחת בעלות על העניין הזה? אני גם לא הייתי מעורבת בשלבים, אני לא יודעת למה בסופו של דבר, כאילו מה קרה עם שר הפנים, אבל אני יודעת מה קורה תמיד, שהדברים האלה גם עולים כסף, והם גם בעצם מזיזים למישהו גבינה. הם דורשים ממישהו לתת כתף במקום שכנראה קשה לו, ואז תמיד הדברים האלה נדחקים. רויטל, רק להסביר את האבסורד למי שלא חי אותו ואת חי אותו פעמיים עם שני ילדים. חודש אוגוסט מגיע, הגן מציע את שירותיו רק למשך שבוע, אבל מחייב בחודש. ואם את רוצה את הקייטנה שהגן מציע, זה... עוד 2,000 שקלים. עוד 2,000 שקלים. וזה רק שבוע וחצי. עכשיו, כשאני שאלתי, הסבירו לי שאי אפשר להסיק לשבוע ולשלם לשבוע, צריך לשלם לחודש. אז למה שהגננות... לא ימשיכו לא את כל החודש, אבל לא יודע, שבועיים מתוך החודש. אני פניתי באותה שאלה לגננת שלי, ושאלתי את השאלות האלה, ואז היא אמרה לי, את מקבלת שירות שנתי. אז אמרתי, אם אני משלמת באמת לשנה, אז אני מבקשת לקבל שירות שנתי. ההסברים היו מאוד, באמת, משהו מצחיק אפילו, אין גם גוף לפנות אליו כדי להבין את זה. ואז באמת יצא לי לפנות לחברת הכנסת רחל עזריה, שהיחידה, אגב, שאני רואה באמת, שלא בקטע פוליטי, אבל שהיא דוחפת את העניינים החשובים.
חשובים על סדר היום. ומה אפשר לעשות? חקיקה בנושא? אז זהו, אז אנחנו גילינו שהסיבה שזה קורה בגנים הפרטיים, זה מה שאנחנו מעריכים מבחינת התנהגות של כוחות השוק, זה בגלל שבמעונות יום המסובסדים זו השיטה. ובעצם אני מעריכה שאם אנחנו נשנה את זה במעונות היום המסובסדים, אז בעצם גם הגנים הפרטיים, זה הרבה פעמים ככה, כשמשנים בציבורי, אז גם הפרטיים יישר קו, זה מה שאני מקווה שיקרה. פנינו לשר העבודה והרווחה, הסברתי לו את העניין. הוא הממונה? כן, הוא ממונה על המעונות היום המסובסדים. אמרתי לו, בוא, אפילו לעשות סדר במובן הזה שמקבלים שבעה ימים, משלמים שבעה ימים, מקבלים חודש, משלמים חודש. נשמע לי הגיוני. כן, ועכשיו אנחנו נתחיל לעבוד. אני רק אומר, אנחנו נצטרך את ההורים בסיפור הזה. גיליתי שכל השינויים שעשינו היה כהגיבוי מאוד משמעותי להורים. ואני חשבתי שחברת קואליציה יש לה דלת פתוחה בכל התקציב הכנראה שלו. אתה יודע מה, אבל כדי להפוך דברים, כל החוקים שלי עברו, בתנאי שמשה כחלון סופו של דבר דפק על השולחן ואמר שהם יעברו. צריך, זה מהמציבות גדולים. תודה לך לזריה, לרויטל אדלשטיין, תודה רבה. מיד חוזרים עם ההקלטה שמוכיחה איך סילקו הבנקים את יועצי המשכנתאות הפרטיים מתחומם. שש כלכלי, מה חוזרים? שלנו. יש זמן לחלום על העתיד. אנחנו צריכים לחסוך בשבילם כבר מעכשיו. תקופת בחירת תוכנית חיסכון לכל ילד מסתיימת ב-1 ביוני. לאחר תאריך זה, תבחר המדינה בעבור ילדיכם תוכנית חיסכון באופן אקראי. היכנסו לאתר עוד היום ובחרו אתם בקופת גמל או בבנק. המוסד לביטוח לאומי. שנים דיברו על גז טבעי. דיברו בלי סוף על כסף. ועל מתווה. אבל בואו נדבר על אנרגיה. על תעשייה ועל פיתוח. על תנופה לכלכלה ולמשק, וגם על אוויר נקי. ובעיקר, הגיע הזמן שנדבר על עשרות המפעלים ותחנות הכוח שמתחברים לגז טבעי. התחברו לתשתית הגז הטבעי ותיהנו מסיוע וממענקים. גז טבעי, ישראל מתחברת. קל. אוקיי, שים גיטר. די! עוד מילה אחת אני מתקשר לאתניקס. קארפול קריוקי, מחר ב9, כאן בהרצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. הערב במרדף, ארבעה מתמודדים חדשים יגיעו לאולפן כדי לנצח את הצ'ייסר. האם הם יתופפו מכאן כמו פרפר או שיצליחו להקוץ אותו כמו דבורה? בואו לגלות מיד אחרי החדשות. שש כלכלי, תודה שנשארתם. אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי השערוריה שנחשפה אתמול בכנסת. הבנקים נוהגים לייצר באופן שיטתי ומכוון את צעדיהם של יועצי המשכנתאות הפרטיים. בכך הם בעצם פוגעים ביכולת, יכולת המיקוח שלנו, הלקוחות. איתנו יונתן ברלינר, סגן יושב ראש התאחדות יועצי המשכנתאות. שלום לך, ועמית תומר חוזרת אלינו, כתבת הדסק הכלכלי. עמית, ואת חושפת היום הקלטה בין... של שיחה בין פקיד, נכון, בבנק המזרחי, שמדבר עם יועץ משכנתאות פרטי, ועל מה מדובר שם? אפילו לא פקיד, דובי, זה לא פקיד זוטר, אלא ממש מנהל מרחב בבנק מזרחי, שמתקשר, כן, ליועץ משכנתאות שהוא עובד איתו, אחרי שהוא מנסה לסגור ללקוח עסקה שתטיב עמו. בואו נשמע קודם כל מה הוא אומר לו. אוקיי, הנה. לפני כמה ימים, כשעמדתי בתור בקופה של איזה סניף פארם, קרה משהו שזעזע אותי. לקוחה פתאום התחילה לצעוק על הקופאית, במקום לעבוד, את מסתכלת על הנוף, ואת תופסת... דברים מאוד מעניינים שאולי נשמע אחר כך, אבל עכשיו אנחנו רוצים לשמוע את השיחה... בעניין יותר רציני. בין פקיד או מנהל המרחב של בנק המזרחי לבין יועץ המשכנתאות. הנה הדברים. אני מכבד מאוד את העבודה שלך, את העבודה שלך של היועצים, אני זורם לגמרי, אבל לעשות מהלך כזה, בדקה 90, אחרי שכל העבודה וכל העמל כבר נעשה, זה לא הוגן ברמה העסקית שלך בעבודה שלך מולנו. אין לי בעיה שאתה מעתק את הלקוח, אבל אתה יודע שאתה גם עובד איתנו. הוא רומז לו שם המנהל, תזכור שאתה גם עובד איתנו, ואני מפרש, כן, זה אולי לא נאמר בצורה מאוד מפורשת, תזכור ש...
האינטרס שלך הוא דווקא עם החזקים ולא עם החלשים, הלקוח שאותו אתה אמור לייצג. בערך ככה הבנתי? צריך להסביר, אולי הוא עובד איתם במקביל אליהם, הוא לא עובד בשבילם. יש לו לקוח שמשלם לו והוא אמור להיות העוזר שלו. זה בדיוק מה שיועצי המשכנתאות מתריעים בפניו ומה שהממונה מצאה, אבל זו עדות חותכת, מה שנקרא אקדח מיישן, בכיר בבנק מזרחי שבא ובאיזשהו מקום מאיים על יועץ המשכנתאות. תזכור, אם אתה עובד הטווח הארוך, אל תשרת דווקא את האינטרס של מי שהביא אותך לכאן, תפעל לטובתנו, מה שנקרא. זה מה שאנחנו מבינים מהשיחה הזאת. אז זו תגובת בנק המזרחי. אומר המזרחי, זהו מקרה קלאסי שבו התערבות של יועץ משכנתאות פועלת אך ורק לטובתו עצמו, בניגוד גמור לטובת הלקוח, אחרי שהלקוחה קיבלה אצלו הצעה הוגנת ותחרותית והשלימה בעצמה את כל תהליך אישור ההלוואה. הופיע היועץ, אומרים המזרחי, ברגע האחרון עם הצעה חלופית ממג אחר, שלטענתו הייתה זולה יותר מזו שלנו. זאת כמובן על מנת שתהיה לו הצדקה לגבות מהלקוחה עמלה של אלפי שקלים עבור פעילותו כביכול, אלא שהשוואה אמיתית לפי המזרחי של שתי הצעות העלתה שההצעה שלנו זולה יותר בכך וכך מאותה הצעה חלופית שהביא היועץ, וזו הייתה מטרת השיחה של סגן מנהל המרחב בבנק, להבהיר לו שהוא צריך להיות לימין הלקוח. ואיתנו כאמור יונתן ברלינר. ההקלטה הזו, אם אני מבין נכון, זו רק דוגמה. דוגמה אחת לדברים נוספים שקורים בתחום הזה. נכון מאוד. באופן כללי, סך הכל העבודה היא חלקה. יועצי משכנתאות עובדים עם הבנקים ברמה כזאת או אחרת. זה יחסים מאוד רגישים, אבל העבודה מתנהלת. בסופו של דבר, הבנקים הם אלה שנותנים את האשראי בשוק. היועצי משכנתאות נותנים ייעוץ ללקוחות, ובמסגרת הזאת מנסים לשחק. מקרה כזה שסגן מנהל מרחב מתקשר, זה יחסית חריג. בדרך כלל זה מנהל סניף או הפקיד ברמה אישית. אבל עצם זה שהבנק, אני לא יודע אם את כולם, אבל פוסל יועצי משכנתאות מלהיכנס עם ייפוי כוח, עם הסמכת, ולייצג את הלקוח ישירות, בכך יכולתו של הלקוח להתמקח קטנה. זה נכון מאוד וזה חמור מאוד. במקרה המדובר כאן, הלקוחה קיבלה, בלי שהיא הכירה, הצעה גבוהה מהבנק, הרבה יותר מהנתונים האישיים שלה, כי לקוחה חזקה, אני יודע את זה, כי הבנק נלחם עליה, הוא לא היה מוכן לוותר עליה. היועץ שנכנס בשלב מאוחר לסיפור, אחרי שהלקוחה הרגישה שהיא לא קיבלה משהו מספיק טוב, הביא הצעה מתחרה, וכאן הבנק נכנס ללחץ והרגיש שממש פגעו לו ברווחיות, שהוא כבר הרגיש שנכנסה לכיס. בסופו של דבר, דרך אגב, המשכנתה הזאת נסגרה בבנק מזרחי, פשוט בהצעה משופרת, על אותו תמהיל עם ריביות יותר טובות. בגלל היועץ שהתערב למעלה של הלקוחה, עמית, התייחסות שלך לתגובת המזרחי? אז באמת, כמו שיונתן אמר, אני שוחחתי עם יועץ המשכנתאות הספציפי הזה שהעביר אליי את ההקלטה שחשפנו פה אחרי. הוא מצייר תמונת מצב אחרת לגמרי, והוא מגבה אותה במסמכים שמראים שהוא הציג ללקוח הצעה משופרת מבנק אחר. בעקבות כך התמקחו איתו בבנק מזרחי, הורידו את ההצעה שלהם, ובסוף הוא פעל לטובת הלקוח ואפילו השאיר אותו באותו בנק, ככה שאין לטענות אלה ממש הוסיס. טוב שפעל והתמקח למען הלקוחה. יונתן ברלינר, זה הולך להיות אחרת מעכשיו כשהעניין הזה נחשף? אנחנו מאוד מקווים. אתמול חבר הכנסת הרב משה גפני הכריז שהוא יעביר את העניין לחקיקה אחרי שבנק ישראל לא טיפל בעניין כפי שהוא אמר שהוא יטפל. גם הממונה על ההגבלים עסקיים התריע שלפי הבדיקה שלה יש שני דברים שלא בסדר בהתנהלות של הבנקים. אחד, ניהול הרשימות, שזה דבר אבסורדי. ניהול הרשימות השחורות שפסלו יועצי משכנתאות. נכון, וגם ניהול הרשימות הלבנות. כלומר, זה שהבנק מחליט מי יועץ משכנתאות שהוא יכול לעבוד איתו אחרי שהוא מודד לו רווחיות ואחרי שהוא מודד לו כמה סגירות תיקים וכמה מסע ומתן קשוח הוא מנהל, זה דבר שלא תקין בשום צורה. הדבר okay. שני שמאוד מקשה, הוא נקודה חשובה מאוד. רק שנייה אחת, יונתן, אני רוצה להתייחסות של גלית. זה דבר נורא מה שקורה שם. איך יכול להיות שבנק ישראל, הפיקוח על הבנקים, נתן לבנקים לפסול את האנשים שאמורים לעזור ללקוחות? כי קודם כל זה תחום לא מפוקח. זה אחד הנושאים שהכי חשובים במשכנתא. הוא לא מפוקח, אין רגולציה מזה יועץ משכנתאות, אין לזה לימודים, אין לזה רישיון. ונכון, התחום הזה פרוץ. וזה הזוי בפני עצמו. אבל נכון, בנקים מחליטים. אתה יודע, עדיין, גם אם אין לזה רישיון, אני מניח שיונתן יודע לעשות את המסחר יותר טוב ממני. אני לא טוב במסחר, בטח לא מול בנקים. צריך שבועיים להתפנות לעניין הזה. אני דיברתי קצת אחרי שקראתי את מה שדיברתם, ודיברתי עם אחד מיועצי המשכנתאות הבכירים. אמר לי גלית, יש יועצי משכנתאות שהם על הפנים. זה כמו לתת לאלפרון להביא לך ערבויות. אז נסמוך על הבנק שהוא ייתן לנו את הדיל האטרקטיבי? לא, אז אני אומרת שהאמת היא באמצע. יש יועצי משכנתאות שצריכים להיות יותר מקצוענים ולמנות את העבודה. הוא סיפר לי סיפורים שנותנים לתלושי שכר מזויפים. ובנקים אומרים, אני לא מוכן שיכנסו אליי. ויש יועצי משכנתאות שהם מקצוענים, שבאמת עושים עבודה נהדרת וצריך לראות. אבל בטח לא רשימות שחורות שמנהלים הבנקים. תודה רבה. זה כן. יונתן ברלינר, תודה. מה קורה בקופות הגמל של כלל, הקופה שמנהלת 13 מיליארד שקל מכספי הציבור?
טונה. היא מתקשה בחודשים האחרונים לשחרר כסף למי שמבקש וזכאי לפדות את הקופות שלו, אבל גם להפקיד אי אפשר. שאול אמסטרדמסקי, ראש הדסק הכלכלי, מצטרף אלינו ממודיעין. שאול, איך זה קורה שם בכלל? שאלה מצוינת. בעיקרון זה התחיל כבר בתחילת השנה, וזה נובע מזה שקופת הגמל של כלל, מה שנקרא תמר, החליפה את הגורם המתפעל. זה לא מאוד מעניין, זה עניין טכני, זה הגוף שעושה עבורה את הפעולות הטכניות של להפקיד כסף, למשוך כסף. הם החליפו את הגוף הזה בתחילת השנה, ומאז יש בעיות טכניות תפעוליות. מה שקורה באמת, אנשים מפקידים כסף, לא משנה, עצמאים, שכירים, לקופת הגמל, מתקשים לראות את הכסף הזה נקלט כמו שצריך בקופה, אבל מה שיותר חשוב, אנשים שמנסים למשוך את הכסף, גם הם נתקלים בקשיים. עכשיו, נסה לדמיין את עצמך, רוצה למשוך את הכסף שיש לך, שאתה יודע שיש לך בקופת גמל. שאני צריך אותו למטרה מאוד חשובה, נאמר. ופתאום אי אפשר. מפחיד, לא? קצת מטריד. וכמה זמן זה יכול להימשך? מה, אני רוצה את הכסף ואי אפשר? אז הדבר הזה נמשך לפחות מתחילת השנה, ועדיין איתנו, ואני גיליתי אותו לגמרי במקרה, כשפנו אליי כמה אנשים, ועוד אחד ועוד אחד, ואז אתה אומר, רגע, משהו פה תמוע. ואז עשיתי עוד בדיקה, קיבלתי עוד הרבה מאוד אנשים שאמרו לי שיש להם בעיות, ואז פניתי לרשות שוק ההון, הרגולטור של קופות הגמל, והם אמרו לי, כן, אנחנו מכירים את זה, אנחנו מלווים את זה, נתנו לכלל איזושהי תוכנית לאיך הם צריכים לסגור את הפערים ומתי, והם מצליחים לסגור את הפערים קצת, אבל לא בקצב מסביע רצון, כך אומרים לי במשרד האוצר, ברשות שוק ההון. פניתי גם לכלל, והתשובה שלהם היא שהם פועלים במרץ יחד עם, אני מקצר את זה, כן? פועלים במרץ יחד עם רשות שוק ההון, לעשות הכל בשביל שהפער הזה הטכני ייסגר, ובכל מקרה הם מבטיחים, הזכויות, החסכונות של הפנסיונרים לא ייפגעו. זה הדבר הכי חשוב כנראה, אבל בואו נשאל את עצמנו, איך יכול להיות שדברים כאלה קורים מאחורי הקלעים, ואף אחד לא מדווח, משרד האוצר לא מספר את זה, כלל לא מספרת את זה, מאוד מטריד. תשמע, פעם היית הופך שולחן, מקבל את הכסף, וזה היה נגמר. אולי אין מספיק שולחנות בכלל כדי להפוך אותם, מקבל את הכסף. זה יכול להיות, או שאתה יודע, הפקס לא הגיע או משהו כזה. שאול, תודה רבה, תודה. תודה, דוד. יום חמישי זה הזמן לפינתו של חובב הנסיעות זיו ריינשני, עורך וואלה תיירות. החול מניוק, שמה שצריך לתרגם את זה, אנשים נעלבים. זה אומר משוגע על חול, נכון? ממש, טרפת חול. אמריקה ממשיכה להתקרב אלינו, וזה דבר שהגיע היום, נכון, על איטליה, מכריזה על מבצע. על איטליה, החברה שנמצאת במשבר מזה שנים, והגיעה בחודש האחרון ממש לכותרות. סף חדלות פירעון. כן, היא נמצאת בהליך של פשיטת רגל, והממשלה כינסה איזו תוכנית שמזרימה שם כסף, מצד שני הטיסות ממש בסל עכשיו, והיא מוציאה דיל של 610 דולר לניו יורק. כן, ו-650 דולר ללוס אנג'לס. בין החודשים אוגוסט. עם המזוודה. עם המזוודה, עם כריך. וספגטי בולונז בפנים. ובהחלט, וסוכריה בסוף. אז מאוגוסט ועד סוף דצמבר, זאת אומרת, פרק זמן של 4 חודשים, לצערנו לא יכלול את חגי תשרי בספטמבר-אוקטובר. אוקיי, אבל אם נובמבר אתה רוצה להגיע לדודה בלוס אנג'לס? בהחלט, אז היום בדקנו טיסות וראינו דרך בהלוך, ראינו טיסה ב-290 דולר לכיוון, וחזור ב-320, סך הכל 611. אולי יש לנו את הסיג'י הזה, תכף נראה את זה. אבל שאלת השאלות, האם לשים את הכסף שלנו על איטליה, האם זה זמן או ריסקי מדי? שאלה מצוינת, כי שאלה מצוינת, וגם בהתאחדות סוכני הנסיעות דנים בשאלה הזו. וכי יהיה זהיר, כי מי ששומע אותנו קונה כרטיס ללוס אנג'לס, החברה מתמוטטת, חוזר אליך ומבקש מריינשטיין את הכסף. כן, אז חני סובול, שהיא ראש ההתאחדות סוכני נסיעות, היא אומרת שבחודשיים, שלושה קרובים, אין שום בעיה. זאת אומרת, כיוון שיש בטוחות מן הממשלה שהזרים הכסף לחודשים הקרובים, לא צריכה להיות בעיה. נובמבר ריסקי. מי שבנובמבר, דצמבר, עד לא לוקחים אחריות, אבל בכל זאת ממליצים לעשות את הזמן הדרך סוכן נסיעות, שבמקרה ויש ביטול, שביטה, כמו שתהיה ביום ראשון הקרוב, שביטה באיטליה, של בשדה התעופה, סוכן יכול לטפל בנושא. יש ביטוח ביטול נסיעות היום? לא, על דבר כזה. למה לא קחו את זה? כן, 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 גם זה. אם זה לא פורס משהו, תלוי. יש ביטוח חדש, תבדקו את זה, לדעתי זה מחסות. אולי יש לנו סקופ. אולי יש לנו סקופ. פיפה מידלטון ניסה עם בחיר ליבה, ג'יימס מתיוס, כולנו מאוד התרגשנו מכל כך בפרחים שהיו שם, נעלמה, נכון? כן, נעלמה. כנראה שהיא עכשיו נופשת באחד מהאיים היוקרתיים ביותר שיש. האי נקרא טטי ארואה, וזה בפולינזיה הצרפתית, בריזורט ש
קוראים לו ברנדו. שקוראים לו ברנדו, כי הוא על האיש שבבעלות מרלון ברנדו המנוח. המנוח, בדיוק. שקנה אותו אחרי שהוא צילם שם את המרד על הבאונטי, נכון? בדיוק, ב-1962, סולם הסרט, והבחורצ'יק הזה, השחקן המדהים הזה, התאהב באי. יש לנו תמונות של האי, אולי נראה תמונות של האי. וקנה את האי ואת ה... מבט הזה לשקיעות היפות שלו ולשאר... ומכיוון שאנחנו, שש כלכלי, הלכנו לבדוק כמה עלה למרלון ברנדו לקנות את האי הזה. הוא קנה את זה מה שנקרא בחינס. 15,000 סטרלינג שהם... משהו כמו 75,000 שקלים של היום, אם תרצה, וקיבלת אי משלך. הוא קנה את זה ביחד עם אשתו הפולינזי דאז. נכון. ופשוט, אתה יודע... כלומר, בלילה אחד של הזכרת הביקטות הוא מכסה את עלות המכרה, המנוח. ובהחלט פיפה נמצאת בריזורט יפהפה, אקולוגי מאוד, שגם מקבל את החשמל שלו מהשמש, חשמל סולרי, כשלילה אחד שם, דובי, עולה 50,000 שקלים. 50,000 שקלים? כסף קטן. אבל ג'יימס מתיוס, כאמור, זה לא משהו שהוא מזיז לו, ולכן היא כנראה נמצאת שם עכשיו. בוא נדבר על סין שמשיכה להיפתח אלינו עד היום, למרות כל ההינן שנכנסו, הטיסות היו אך ורק לבייג'ין. כן, והם עדיין לבייג'ין, צריך לומר, אבל יש בקשה לסלוטים, ליעדי טיסה של חברת הינן איירליינס, החברה שנותנת פייט לאלעל, שהחילה לטוס לפני חודשים רבים, והוריד את המחיר לבייג'ין ל-500 דולר? משהו כזה, 500 דולר, לטיסה ישירה עם מזוודה, עם הכל, מ-900 עד 1,000 שהייתה קודם. בדיוק, והיא מגישה, מבקשת, בפגישה של מנכ"ל חברה עם שר התיירות יריב לוין, לקיים עוד טיסות לשלושה יעדים, ביניהם גואנג'ו, צ'אנגדו ושנגחאי, שזה היעד הבולט, הכלכלי, המסחרי והמעניין ביותר. טיסות לשנגחאי וגואנג'ו ושנגדו וכל אלה יאפשרו לנו קונקשנים ליעדים אטרקטיביים אף יותר במזרח, וזה בטח הכניס את השוק לעוד סיחור כלפי מטה. בדיוק, אגב, נזכיר רק בסוגריים שגם קטאי פסיפיק מוסיפה טיסה נוספת 5 פעמים בשבוע טיסות להונג קונג. השתלטה על יותר מ-50% מהשוק, הצלחה בלתי נדירה. לא פלא שאל על מסיימת את הרבעון האחרון ב-30 מיליון דולר הפסד. טוב, יכול להיות שבקצב הזה אני אצליח להגיע לגיסתי באוסטרליה ולא לפשוט את הרגל. ואם אתה מגיע לסין, לשנגחאי וגואנג'ו, אתה יכול לבקר... אטרקציה מקסימה במקום, בעיר שנקראת ווי פאנג, גלגל ענק, הגדול ביותר שיש, לא חישורים. גלגל ענק ענק. ענק ענק. ענק ענק. עבור 36 תאים. גלי, תראי איזה ענק הגלגל הענק הזה. בכל תא כזה, דובי, שים לב, 10 נוסעים שסיבוב אחד יושלם תוך חצי שעה, אבל השוס הגדול הוא וי-פיי שיש בגלגל הענק הזה, כדי שאפשר לעלות סטורי בלייב לאינסטוש, לפייס, ישר לשדר לכל העולם את אותה חוויה בגלגל הענק. יפה, יפה, זיו ריינשטיין, תודה. גלית, ואת מביאה איזה מונח חדש שאולי נרחיב בו בהזדמנות, אבל אני כן רוצה לשמוע עליו משהו, תמחור דינמי. כן. זה שיטה שבה... מילה מקובסת. שמה אומרת? לתמחור מפלה. אוקיי. הביג דאטה היום והטכנולוגיה היום מאפשרת לזהות אנשים איפה הם גולשים, מה הם קונים ומה הם עושים. והתמחור ייקבע לפי הרגלים שלך, הפרופיל שהמערכת מייצרת. זאת אומרת, אם אתה, שחסכת כל החיים שלך, החלטת לנסוע לאיזה סוף שבוע בקריבי, מהיום והלאה המחירים, כי אתה יכול להרשות לעצמך, יש לך פרופיל, יהיו פרופיל שמתאימים לפרופיל הזה של אנשים שמבלים לפעמים בקריבים. עכשיו, מה יגידו האנשים הרגילים? זה טוב מאוד, זה ידפוק את העשירים. אבל לא, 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 לא. זה דופק אותך, את כולנו, כי הם פשוט לומדים, מתאימים את זה. עכשיו, מה שאני מציע לעשות בפרקטיקה זה אומר שאם אני נכנס לחברת התעופה, אתה תקבל מחיר שלך ואני אחר, כן. ואני מקבל מחיר יותר גבוה, בגלל שאני נורא רוצה את הקריבים. זה ביג דאטה, וזה הרבה יותר מקוקיז איפה שגלת. זה ביג דאטה, מה אתה קונה, מה אתה אוהב וכאלה. פרופיל, אז אתה יכול לשלם, תשלם יותר. ככה. עכשיו, למה זה נורא, והיום, אתה יכול להגיד, אתה לא יכול לרשות לעצמך לשלם כל מה שאני אשלם מחיר ואתה תשלם מחיר, זה בלתי מתקבל על הדעת, ואנחנו רוצים, אלא אם כן יש בזה ערך אמיתי במה שאנחנו, על מה שאנחנו משלמים יותר יקר. אבל מה שאני מציעה, כי זה חשוב, להתחיל לנסות ולבדוק, booking.com, להיכנס דרך מחשבים אחרים, דרך יוזרים אחרים, לגלוש ולמחוק קוקיז, ואז לראות מה המחירים שמקבלים. גלית בן זכרון, זיו ריינשטיין, תודה רבה לשניכם. עוד מעט על האיחורים הבלתי נסבלים של האוטובוסים, 1,400 תלונות מתחילת השנה, האם זו גזירת גורל, הפסקה קצרה, כבר חוזרים.
עולם מופלא. שבת בתשע. כאן בארצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. הערב במרדף, ארבעה מתמודדים חדשים יגיעו לאולפן כדי לנצח את הצ'ייסר. האם הם יתופפו מכאן כמו פרפר או שיצליחו לעקוץ אותו כמו דבורה? בואו לגלות מיד אחרי החדשות. קל. אוקיי, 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 שים גיטר. די! עוד מילה אחת אני מתקשר לאתניקס. קארפול קריוקי, מחר בתשע, כאן בארצה, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. הלילה במועדון תרבות, מהדורת סוף השבוע, בימאית מורן יפרגן, וג'ורדי, ואלונו לארצ'יק, ואיתי טירן וגם טיפקס. מועדון תרבות, הלילה. הערב בעד כאן, שלושה ימנים ושלושה שמאלנים נפרדים מטראמפ. נברר האם הכותל ימני או שמאלני, וננסה לשכנע את העולם לא לשנוא אותנו. מי שונא אותנו? איך? לא יכול להיות, אנחנו המצאנו את אורן חזן. עד כאן הערב. שש כלכלי, תודה שנשארתם. עוד מעט נהיה עם דוקטור רועי צזנה, עתידן שלום, שמצטרף אלינו מהרובוט הניו יורקי שלו. הוא שם, אבל הרובוט שלו פה. רואים מיד נדבר, אבל עכשיו לסיפורה של מזל בר, ישראלית שתקועה כבר חודש וחצי באותו מקום בניו יורק, והיא לא יכולה לחזור לארץ. מזל שברה את הרגל, עברה ניתוח מורכב, הרופא שלה שם אוסר עליה לחזור לישראל, אבל חברת הביטוח הודיעה שלא תכסה את המשך הטיפול. מזל שלום, מיד נדבר עם עורך דינך, אבל ראשית, מה שלומך, מה קרה? נחתתי לפני החגים בניו יורק לבת שלי. ביום הראשון נפלתי, פירקתי את הפיקה ברגל, עברתי ניתוח, מגובסת, סימנו אותי לאחר שבוע וחצי לביקורת בבית חולים, והוחלט שהם רוצים להחליף לי את זה לברסט, שיהיה לי יותר קל, כי הגבס כבר לא היה רלוונטי, כי הנפיחות ירדה לי. והבית חולים, הביטוח לא אפשר לי את זה, הוא לא הסכים לממן את זה. אני תוך כמה ימים איתרתי וקניתי את זה באופן פרטי, והוא עדיין, הרופא עשה לעלות על טיסה, בשתי הביקורים האחרונים הוא אמר לי שאני עדיין במצב של ריסק ואסור לי לטוס. הרופא שם אומר, את לא יכולה לחזור לישראל, את לא יכולה לעלות על מטוס, חברת הביטוח שלך, כלל ביטוח, אומרת לך מה? אומרת לי שהרופא שלהם מאשר, ביקשתי את זה בכתב, והוא לא הסכים להעביר לי בכתב. הם כתבו שהם ייתנו לי שתי זריקות בשביל לדילול דם, ושככה הם יעלו אותי על המטוס. כשהסברתי את זה לדוקטור קאנג כאן בניו יורק, הוא היה פשוט עמום, הלום. והוא אמר, זה ממש הזוי, הם לא בסדר, מה פתאום? כלומר, הרופא בניו יורק טוען, את היא בסכנה אם תעלי על המטוס, אם אני מבין נכון. וחברת הביטוח אומרת, אנחנו לא נשלם עלייך. למעשה היא לא משלמת עלייך מאז סוף אפריל, נכון? כן, 28 לאפריל. אז מה את אמורה לעשות? את אמורה לטוס בניגוד למה שהרופא שלך שם אומר, להישאר בניגוד למה שחברת הביטוח אומרת, ומי יחסה על העלויות האלה? זהו, שאין לי מי שיחסה על זה, והביטוח כבר הרים ידיים. הוא לא מוכן, הוא פעם אחת מבטיח שהוא כן יעלה אותי בליווי, וזה אפילו מוקלט, כן. בליווי של רופא ופרמדיק וכל זה, ופתאום למחרת הבן שלי מתקשר, אומר, טוב, תעבירו את זה בכתב, שאתם מוכנים להעביר אותה עם פרמדיק, עם אמבולנס, גם בארץ וגם מינויות לנתב"ג. נכון לכרגע, על השהייה, על הטיפולים, לא משלמים עלייך, נכון? אם אני מבין את המצב. לא. עורך דין גילה דרמטי, אתה פרקליטה, עורך דינה של מזל בר, שלום לך. מה זה העניין הזה? מי אמור להכריע בצורך הטיפולי של, של, של מבוטח או של נוסע, כשרופא אחד אומר ככה וחברת הביטוח או הרופאים שלה אומרים אחרת?
יש פה עניין הרבה יותר מהותי. זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שגם אם יש ספק כלשהו, רופא שלא מכיר אותה מישראל, זאת אומרת, יש רופא מישראל שהוא בעצם בסוג של שלט רחוק. לא טס רופא ישראלי לבדוק אותה. לא טס רופא ישראלי, אלא רופא מקומי קובע בצורה חד משמעית שהיא בסכנה, אם היא תעלה למטוס. בסכנה א', כי היא חייבת להיות עם רגל ישרה, והסכנה השנייה זה DVT. DVT זה פקקת ורידים, כל מי שטס טיסות ארוכות יודע. כשאתה עולה על מטוס אתה צריך ללכת ולהסתובב בתוך המטוס כדי שלא יהיה תסחיף. זה בגלל שהיא לא מסוגלת להסתובב בתוך המטוס? בגלל שהיא לא מסוגלת להסתובב, אז כמובן יש לה בעיה. היא בסכנה ולכן היא צריכה לקבל זריקה, היא דיברה קודם על הזריקה. שתי זריקות שהיא צריכה לקבל נגד התקרשות. מילא היה רופא של חברת כלל טס לניו יורק, בודק אותה ואז מחווה את דעתו, ואתה אומר... אי אפשר בשלט רחוק לתת חוות דעת הפוכה למה שהרופא המקומי. מה שאני אומר זה שרופא מישראל קובע בתנאים מסוימים שהיא יכולה כן לחזור לישראל, רופא מקומי בצורה חד משמעית קובע שהיא לא יכולה, ואתה יודע מה, בוא נגיד, גם אם הרופא בישראל צודק ואפשר להחזיר אותה לישראל, עדיין קיים איזשהו סיכון של 20-30% שיקרה משהו, למה לקחת את הסיכון הזה? הפוליסה מה אומרת? הפוליסה, יש שניים בפוליסה, שאומר שחברת הביטוח יכולה לחייב או לגרום למבוטח לחזור לישראל. אבל כמובן שלא במחיר של סיכון של החיים שלו. זה דבר שלא מקובל. אוקיי. זו תגובתה של כלל ביטוח, משם נמסר שתביעת המבוטחת טופלה באופן מקצועי ומהיר ביותר, הם תמאים על הטענות. כלל ביטוח דואגת בחודש וחצי האחרונים לכיסוי ההוצאות הרפואיות שלה, לרבות תשלום עבור הניתוח והאשפוז. המלצת הרופאים המקצועיים שטיפלו במקרה הייתה להטיס אותה במחלקת עסקים, אבל היא סירבה לשוב, וזאת לטענתה, היא אומרת, בהתאם להמלצת הרופא המקומי. מזל, אנחנו נאחל לך שבסופו של דבר תחזרי בשלום לארץ, והם גם ישלמו על הזמן הזה. לפנים משורת הדין זה נקרא. תודה רבה לך, תודה רבה גם לך. העניין הבא הזה חוזר על עצמו מדי בוקר בהרבה מאוד תחנות אוטובוס. הוא פשוט לא מגיע האוטובוס, וכשהוא מגיע זה באיחור, וכשהוא מגיע הוא עמוס בנוסעים. 1,400 תלונות התקבלו מאז תחילת השנה בארגון 15 דקות, בנוגע לאיחורים של 450 קווים בישראל. מה לעשות? איתנו גיל יעקב, מנכ"ל ארגון הצרכנים 15 דקות. שלום גיל. שלום דוב. יש לנו סרטון אולי לפני שנתחיל לדבר ששלחתם אלינו, הוא ממחיש את מה שקורה באחד הקווים האלה. הנה. זה הסרטון, וגיל, אולי אתה תוכל להצביע על השם גם בעומסים ובמיוחד באיחורים. בעצם יש אחריות משותפת לגבי איחורים ואי ביצוע נסיעות גם על מפעיל התחבורה הציבורית, שבעצם מדי בוקר נתקל בבעיות ולא דואג לתגבורים ולא מדווח על הבעיות בזמן. והשם השני זה משרד התחבורה, שבעצם צריך גם לבצע את הבקרה על מפעילי התחבורה הציבורית וגם לספק את התשתיות שיאפשרו לאוטובוסים לעקוף את הפקקים. בעצם יש כאן בעיה מורכבת, הפקקים נתקעים האוטובוסים נתקעים בפקקים מדי בוקר, הם צריכים לקבל נתיבי תחבורה ציבורית. לצערנו, ישראל נמצאת מקום אחרון ב-OECD בכמות נתיבי התחבורה הציבורית, ואז האוטובוסים בעצם לא מיימנים, האמינות שלהם נמוכה, הם נתקעים בפקקים ומאחרים. לצד כל הבעיות האלה, משרד התחבורה בעצם לא מבצע אכיפה מלאה ובקרה מלאה על התחבורה הציבורית. היום יש מכשיר מאוד פשוט בכל אוטובוס, GPS, שבעצם אפשר לדעת בדיוק איפה האוטובוס נמצא, האם הנסיעה התבצעה, ואפילו האם האוטובוס עצר בתחנה. אבל משרד התחבורה שיש ברשותו את ה-GPS לא משתמש בנתונים שמופקים ולא מבצע בקרה על סמך הנתונים האלה, ובעצם מי שמשלם את המחיר זה הנוסע שנשאר בתחנה. אנחנו יצאנו במבצע בעזרת אפליקציה חדשה שהשקנו השנה, אפליקציה שנוסעים יכולים לדווח על בעיות בתחבורה הציבורית, ואנחנו בעצם מסייעים לציבור למצות את הטיפול בכל אותם בעיות שצפות מהשטח, כי זה מאוד קשה ומתסכל כשאתה מחכה בתחנה, גם אחרי זה לדאוג ולטפל מול משרד התחבורה וכל הגופים האלה שלוקח להם הרבה מאוד זמן לקדם את הדברים. האם האוטובוס בדרך כלל יוצא מהתחנה בזמן? תחנת ההתחלה שלו, תחנת המוצא שלו. אז גם כאן אנחנו עדים לבעיות מאוד קשות. בשעות השיא אנחנו עשינו באמת בדיקה בעצמנו, יצאנו לשטח לאחד המסופים, במקרה בתל אביב, מסוף. ובדקתם מול לוח הזמנים? ישבנו עם לוח הזמנים וראינו שבעצם בשעות אחר הצהריים 20% מהיציאות בכלל לא יצאו
מהתחנה הראשונה. אוטובוסים? לא יצאו, אוטובוסים נשארו. האוטובוסים היו בפקקים בדרך, ולא הספיקו להגיע לתחנה האחרונה ולצאת שוב. ואז דילגו על כמה תחנות? החברות לא נערכו להוציא תגבורים, ואז בעצם מה שקורה זה שהנסיעות לא מבוצעות, ועוד 20% מהנסיעות בוצעו באיחור. זאת אומרת, 40% מהנסיעות בשעות העומס לא נעשו בצורה סדירה. יש כאן בעיה חמורה מאוד. האם יש מקום לבוא בטענות לחברות האוטובוסים למיניהם, ויש רבות, ואני מבין שזה חוזר על עצמו די בכולן, כשכמו שאתה אומר, זו בעיה תשתיתית, זו בעיית נטצים, הנהג לא יכול להיות אחראי על הפקק שהוא רואה לפניו. אין ספק שהנהג זה החוליה האחרונה בשרשרת שאפשר לבוא אליה בטענות. והוא גם צריך כמה דקות הפוגה בין התחנה האחרונה שמגיע לתחנה ליציאה הבאה. יש הרבה נהגים שלא מספיקים בכלל לבצע הפסקות בגלל הטירוף הזה, אבל מה שקורה זה שבעצם משרד התחבורה והרשויות המקומיות צריכות לבצע את חלקן ולהקצות נתיבי תחבורה ציבורית, אבל בהחלט יש מקום למפעיל התחבורה הציבורית להיות עם היד על הדופק, ולראות איפה הבעיות האלה חוזרות, ולפעול מול משרד התחבורה כדי להוציא תגבורים, וכדי להבטיח שירות הרבה יותר טוב. זאת אומרת, יש כאן אחריות משותפת, לכן זה לפעמים מתסכל עבור הנוסע, כל העניין של להתלונן, כי כל אחד זורק אותך מאחד לשני, אבל זה חשוב מאוד להתלונן, כי לא מבוצעת אכיפה ולא מבוצעת בקרה, אם לא מגיע תלונות, אז תהיה יותר מוטיבציה לאכוף. זאת תגובת משרד התחבורה. משרד התחבורה מבצע בקרה ואכיפה שוטפת על כלל מפעילי התחבורה הציבורית במהלך כל השנה. כל חברה מקבלת ציון בהתאם לרמת השירות. מי שחורג מרמת השירות הנדרשת, מופעלות נגדו סנקציות כספיות כבדות. בשנת 2016 הוטלו קנסות בהיקף של כ-40 מיליוני שקלים. כספי הקנסות מופנים חזרה לשיפור תפעולי במערך התחבורה הציבורית. רק נציין, דובי, שהבקרה של משרד התחבורה היא מדגמית. זאת אומרת, הם לא עושים בקרה מלאה על סמך נתוני ה-GPS, אלא שולחים אנשים לשטח שמה שהם מצליחים למצוא הם מוצאים, ומה שלא, לא. ופעם תהיה רכבת תחתית ואף אחד לא יפריע לנוע. הרבה תודה, הרבה תודה. תודה. יהלומים הם החברים הכי טובים של האישה. שר הפעם מרילין מונרו. היום נדבר על תכשיטים וילדים. כן, התכשיטים התמימים והזולים לילדים עלולים להיות מסוכנים. לפי תוצאות בדיקה שהאח משרד הבריאות נמצא בהם ריכוז מתכות מסוכנות כמו אופרת וקדמיום ברמה גבוהה מהמותרת בתקן הבינלאומי. איתנו דליה ירום, מנהלת המעבדה לכימיה וטקסטיל במכון התקנים. שלום לך. שלום. מי בעצם יזם את הבדיקה הזאת של התכשיטים הילדותיים האלה? קודם כל אנחנו מדברים באמת על תכשיטים לילדים, והיוזמה באמת הייתה ממשרד הבריאות. משרד הבריאות דגם, אנחנו בדקנו במכון התקנים את התכשיטים. כי אין תקן לתכשיטי ילדים, אם אני מבין. לא היה תקן, ובעקבות הממצאים שנמצאו באותה בדיקה שנערכה, מכון התקנים נערך יחסית בזמן מאוד מאוד מהיר, הקמנו ועדת תקינת, ועדת תקינה היא ועדת תקינה ציבורית, לא מכון התקנים, כותב תקנים, ולמעשה מה שעשתה ועדת תקינה, המצא את מה שקורה בעולם, כי יש בעולם תקנים למוצרים האלה, במקרה הזה המצאו תקן אמריקאי שמדבר, ובאמת תפקידו לבדוק האם המוצרים האלה יש בהם סכנה לשימוש של ילדים. מה מצאתם במוצרים האלה? תראה, מה שקורה זה שהתקן למעשה בודק שני אספקטים של סכנות בשימוש בתכשיטי ילדים. וקודם כל נגביל שתכשיטי ילדים, אנחנו מדברים על ילדים עד גיל 12, זאת אומרת יש קבוצות שונות של ילדים. אם אנחנו מדברים על פעוטות, אז אנחנו מעבר לדבר על חומרים שהם חומרים רעילים, אנחנו גם מדברים על חלקים קטנים. אז בוא, אם אנחנו מסתכלים על דברים כאלה, או הלב המאוד נחמד הזה, אנחנו חייבים לבדוק שזה לא מתנתק מהמוצר בשימוש סביר, ואם הוא כן מתנתק, שזה לא ייתקע לילד בוושת. אבל באמת, הביג אישו, הנושא הכי גדול בכל הנושא הזה, אלה המתכות הכבדות. מתכות הכבדות הן מופיעות הן בתעשיית הפלסטיקה, והן אם יש לי פה מוצר שעשוי מעץ, אבל העץ הוא צבוע, אז עלולים להיות מתכות כבדות בצבעים. הילד עלול לקחת את השרשרת לפיו, נכון? תראה, הילדים מלקקים. ולמצוץ אותה, מה שאנחנו היינו עושים עם שרשרות של מסוכריות. בדיוק. ואז מה קורה כשהוא מלקק את השרשרת? מה שקורה, המתכת הכבדה שנמצאת בצבען, או בצבען של העץ הזה, או בצבען של הפלסטיק, המתכת נודדת מהמוצר לרוק, מהרוק
ירוק למערכת העיכול או למערכת הדם, וכמובן מתכות כבדות יכולות לגרום להרבה מאוד דברים, ממתכות שמאופיינות כקרצינוגניות, אבל לא רק, יש הפרעות קשב וריכוז, יש פגיעות במערכות האנדוקרינולוגיות, זאת אומרת יש לנו הרבה מאוד סכנות במוצרים האלה. ולך תדע כמה בעיות של הילדים שלנו הגיעו מהדברים האלה, לכשהתקינה תתקבל ותופעל, אז ייפסק היבול של כל הדברים האלה, אפשר יהיה לפרוק את זה? קודם כל, כיום יש תקן. אז אף אחד לא יכול לבוא ולהגיד, אין לי נקודת יחוס. אני חושבת שגם צריך להסתכל, נכון, אפשר להכריז על התקן כרשמי, ויכול שר הכלכלה להכריז עליו כרשמי, מה שלא קורה עדיין. עדיין לא, למרות שמשרד הבריאות, אנחנו יודעים, יפנה לבקש רשמיות לתקן, אבל גם צריכה להיות אחריות של המוכרים, או של רשתות השיווק, לבוא ולהגיד, אוקיי, נכון, עדיין זה לא חובה, אבל אני בא, אני בודק את עצמי, אני רוצה לדעת, כי מה שנעשה היום בשוק, באותו סקר שעשה משרד הבריאות, באמת הראה על קטסטרופה. אנחנו לא יודעים לחבר בין מקרים שהיו בבתי חולים לבין התכשיטים האלה, נכון? זה יותר נזק לטווח ארוך שבצריכת המתכות האלה או ספיגת המתכות האלה. זה נכון שאנחנו לא יודעים לחבר, אבל אנחנו יודעים שתעשיית הפלסטיקה ותעשיית הציוונים התפתחה מאוד בשנים האחרונות, 20 שנה האחרונות, ויודעים שיש קשר ישיר בין מחלות ובין תופעות שמדברים עליהם הרבה בתקופה האחרונה, כמו הפרעות קשב וריכוז, כמו בעיות במערכת האנדוקרינולוגית. ואז לך תדע מאיפה זה בא, ובאמת ממשלות בגלל זה נוטות לעשות רגולציות כדי למנוע את הסבל מהציבור בשלב מאוחר יותר. ומלבד זאת, אולי אפשר פשוט לא להשתמש בתכשיטים האלה, נכון? מי אומר שצריך לתלות על ילדים תכשיטים? גם נטורל זה אופציה. אנחנו חושבים שילדים רשאים להשתעשע ורשאים בנות רשאיות להתקשט וגם בנים רשאים להתקשט, והתפקיד שלנו זה למנוע, ויש לנו את כל הכלים במכון התקנים לעשות את זה. ובוא נעשה את זה. הרבה תודה שהגעת אלינו, דליה ירום. תודה. בבקשה. הרובוטים באים, מחקר מעלה כי כל רובוט חדש שנכנס לתעשייה מביא להחלפתם של 6 עובדים בממוצע. אז מה עושים? המומחים ממליצים לכם לפנות לעבודה יצירתית, אולי אפילו אומנותית, ואנחנו צריכים לארח כאן באולפן רובוט די בסיסי, לא משהו מאיים שיחליף אותנו מחר. מניו יורק מצטרף אלינו דוקטור רועי צזנה, חוקר עתידים, אוניברסיטת תל אביב. רועי, שלום. תעשה שלום מיד, שנדע שהיד האמיתית שלך איתך ולא נמצאת פה באולפן. שלום. תגיד, האומנם הבהלה שמנסים העתידנים לשדר לנו היא במקומה, ועוד 5-10 שנים, 15 שנה, רובנו will be out of work בגלל הרובוטים? קודם כל, לא רובנו, כלומר, מה שאנחנו רואים זה שאפילו לפי המחקרים הפסימיים ביותר, מ-2013 של אוסבורן ופריי, אפילו ב-20 השנים הקרובות, בין 40-50% מהמקצועות נמצאים בסיכון גבוה לאוטומציה. ואנחנו רואים ממחקר דומה בישראל, שב-20 השנים הקרובות, 60% משעות העבודה נמצאים בסיכון גבוה עד בינוני לאוטומציה. אז פאניקה, לא צריך להיכנס לפאניקה, אבל בהחלט עומד להיות שינוי גדול בדפוסי העבודה ובמקצועות שיהיו פתוחים לבני האדם. אז לו אני נהג מונית, אני כבר מבין שהרכב האוטונומי מסכן את פרנסתי, ואז אני חושב מה לעשות, ולו אני פועל על רצפת הייצור, כמובן שהרובוטים מאחוריי, ואז מה עושים? הסבה מקצועית למה? כשהחכמים האלה מאחורינו. אז זאת השאלה שכולם מנסים לשאול. באמת, אם אתה נהג מונית או פועל במצפת הייצור, אני מציע לך כבר עכשיו להתחיל לרכוש כישורים נוספים. השאלה היא מה יהיו הכישורים האלו. אז קודם כל, מה שאנחנו ממליצים כל הזמן, ואני אומר לכל הורה, תחנך את הילדים שלך, עזוב אותך מה בדיוק. אם אתה רוצה, תחנך אותם למוטיבציה ללמוד, תחנך אותם לסקרנות, חנך אותם לדרכי לימוד נכונות, כדי שהילד יוכל לרכוש בעצמו כל תחום חדש שיוצא, הוא יוכל להתמקצע באמצעות הקורסים המקוונים שברשת. מה בתכלס? בכל זאת מה בתכלס?
מה בתכלס? אז יש פתרונות שמנסים לדבר עליהם ברמה ממשלתית יותר ומערכתית יותר. למשל, הכנסה אוניברסלית. כלומר, לא משנה אם אתה מנסה למצוא עבודה, לא מנסה למצוא עבודה, אתה מקבל רמת הכנסה מסוימת שניתנת אוטומטית מהממשלה. אמרת אומנות. מה זה אומנות? כי הרובוטים אף פעם לא יוכלו להחליף את כישורי היצירה שלנו, ואני מבין שאנחנו גם יכולים להראות רובוטים שכבר הפכו לציירים. כן, יש כאן בלבול מסוים. קודם כל, באמת, רובוטים ובינות מלאכותיות יכולים כבר להחליף ציירים, יכולים כבר להחליף גם פסלים, יכולים להחליף אומנים מסוגים שונים. השאלה שבאמת חשוב לשאול היא למה הם לא עושים את זה. והתשובה היא שהמכונות לא יכולות להחליף את האומנים הגדולים באמת. את אלו שממציאים סגנון שלם מחדש, את אלו שממציאים את העולם מחדש. את אלה המכונות עדיין לא יכולות להחליף, ולכן לאומנים הגדולים האלו יהיה מקום. אבל זו גם הסיבה שאני לא ממליץ לכל פועל ולכל נהג מונית ללכת ולעבור לאומנות, כי מה הוא בסך הכל יכול לעשות? הוא לא ישנה את העולם כמו שעושים האומנים הגדולים. אפילו okay. באומנות יש מקום רק לכמה מנצחים גדולים, וכל היתר מחפשים איפה, מחפשים מי יציג את, את האומנות שלהם. רועי צזנה, הרבה תודה שהצטרפת אלינו. אני לא יודע אם פתרת לנו את כל הבעיות בנושא הזה, אבל זה לשיחה נוספת שתהיה כבר בארץ. תודה רבה, מניו יורק. עד כאן שש כלכלי, מדי ערב בשש, אותנו מעניין רק כסף, הכסף שלכם. יועז הנדל ומיכל רבינוביץ' יהיו כאן מיד בשבע האקטואלי, חדשות הערב בשמונה, המשך צפייה מעולה בשידורי התאגיד.